שלום, כאן ברק מספקטיקס. היום נלמד איך למדל בצורה מהירה שפורפרת של קרם גוף של חברת ג'ייד. תוכלו אחרי הפרק כמובן למדל איזה סוג של שפורפרת שתרצו, אם זה משחת שיניים, קרם עיניים. המודל הוא לואו פולי ואפשר יהיה למקם אותו בסצנה שרואים מרחוק, כמו על מדף של בית מרקחת, או סטנד, או חדר אמבט. בואו נתחיל. אוקיי, אז כמו שאמרתי, אנחנו נמדל היום קרם גוף של חברת ג'ייד. יש לנו כאן פקשוט שחתכתי למידה. המידה של המוצר עצמו היא 80 מילימטר על 180 גובה. ניצור פליין במבט פרונטלי, שהגודל שלו הוא גודל המוצר. אני רוצה להשתמש בפקשוט שקיבלנו כרפרנס למידול. אוקיי, אני ממרכז על ידי לחיצה ימנית כאן למטה, מרכז לראשית הצירים, ואני רוצה להעלות אותו ככה שהתחתית תהיה בעצם ה-0 ב-Y, כדי שאני אוכל למקם את המודל אחר כך, כשאנחנו יודעים שהבסיס שלו זה בעצם המכסה ולא מרכז השפורפרת. אז אני הולך לכאן, ה-Hierarchy Panel, Effect Pivot Only, וגורר אותו עם Snap, לנקודה התחתונה ביותר, לא לשכוח לכבות את האפקט Pivot Only, ואני יכול למרכז אותו על ידי קליק ימני על הקורדינטה למטה. אוקיי, עכשיו שיש לי את הפלן הנכון, בגודל הנכון, אני יכול לגרור אליו את הרפרנס שלי, ואני רואה שהוא יושב עליו בול. מעולה. אני יוצר גליל. אוקיי, ונכנס כרגע למבט פרונט בלבד. על ידי לחיצה על W אני מגדיל את המבט שעליו הסמן נמצא. אנחנו יודעים שהמוצר שלנו כרגע הרפרנס בדיוק במרכז, ולכן גם את הגליל אני יכול למרכז בדיוק למרכז. כדי לראות מה הולך מאחוריו, נלחץ על Alt-X שיוביל אותנו למצב See-Through, ונוכל לראות דרך המודל. נגביה או ננמיך את הצילינדר שלנו, נוריד את הסגמנטים בגובה ונשנה את הרדיוס בהתאם למכסה, ככה שיהיה די מדויק. יכול להיות שבתמונה הבקבוק לא ישב בדיוק במרכז או קיבל את הזווית, אבל בסך הכל אנחנו בסדר. אוקיי, מכאן אני מוסיף מודיפייר בשם Edit Poly, לוקח את בחירת הפייסים ומסמן את הפייסים העליונים בלבד. זאת אומרת, אם אני אסתכל על זה בצורה כזאת, אני רואה שסימנתי את הפייסים העליונים בלבד. אוקיי, נחזור על ידי לחיצה על F למבט החזיתי, ובזמן שאנחנו מחזיקים את המכה Shift, אני מרים למעלה את הפייס שלנו, ובעצם יוצר פעולה שנקראת Extrude. הערכתי את הפייס, ויצרתי עוד פוליגונים במודל. אחרי שעשיתי את האקסטרוד, אני יכול לעלות ממש עד למעלה איתו, לעלות, עד החלק של ההלחמה. כאן אני אעשה עוד אקסטרוד קטן, וגם לא אני אעשה סנאפ לחלק העליון. אוקיי. עכשיו אני תופס את כל ההלחמה הזאת, ולוחץ על R כדי להגיע לכלי של סקייל, ונגדיל רק לצד. אוקיי? שימו לב שמשכתי רק את הריבוע האדום, את הקו האדום. יפה. עכשיו אני רוצה להסתכל ולראות מהצד מה קיבלנו. לוחץ על Alt וגורר עם הגלגלת, עם לחיצה על הגלגלת, ואני רואה שיש לי כאן איזושהי פרופורציה שהיא קצת מוזרה כזאת. בחלק העליון אני רוצה לסגור את האליפסה הזאתי, שהיא תהיה אפילו מלבנית, קו ישר. אז מה אני עושה? אני מצמצם את הגודל בצורה כזאת, עד שאני מגיע לעובי מינימלי, לא לגמרי צמוד, שהפוליגונים לא יחדרו אחד את השני, מגיע די קרוב וממשיך הלאה. אוקיי, בואו נסתכל שוב במבט פרונטלי, F, נלחץ על כפתור Z כדי להתאפס על הבחירה שלנו,
ואם לא היה בחור שום דבר, הוא פשוט ממרכז את כל האובייקטים שבסצנה. אני רואה כאן שני דברים. אני רואה שהדופן כאן נכנסת טיפה פנימה, וכאן טיפה יוצאת החוצה, הדופן של הבקבוק. כדי להוסיף עוד סגמנטים, אנחנו ניכנס כאן בסרגל הזה, נפתח אותו, ותחת מודלינג, edit, נוסיף sweep loop אחד כאן, וסוויפ לופ אחד כאן. לחיצה ימנית תבטל את כלי הסוויפ לופ, ונוכל להתחיל לערוך. נלחץ פעמיים על הסוויפ הראשון שעשינו, ונלחץ על R. אוקיי, עכשיו אני רוצה להקטין פנימה, רק על ציר ה-X, ולכן אני אעשה משהו כזה, עד שאני אגיע למוצר שלי. יפה. וכאן אני ארצה להגדיל החוצה. אוקיי. אני רואה פה שחסר לי עוד קצת. אני אקח את כלי הסוויפ לופ ואצור גם כאן לופ, שאותו אני אקטין עוד טיפה. עכשיו, בואו נסתכל על זה במבט פרספקטיבה, ונצא מה-sit room mode על ידי לחיצה על Alt X. אתם רואים שהמודל שלנו די משונן. אני רוצה להוסיף לו עכשיו טורבו סמות', שיוסיף לנו בעצם פוליגון, הוא יחלק כל פוליגון לשניים. אלא אם כן אנחנו נוסיף עוד איטריישן, ואז הוא יחלק את השניים לשניים ואת השניים האלה לשניים, ויהיה לנו פוליגון מאוד מאוד חלק, אבל כבד. כמו שאתם רואים, הקצוות שלנו אומנם חלקים, אבל הצורה נעלמה לחלוטין. זה בגלל שחסרים לנו כל מיני edges במקומות אסטרטגיים. ככל שה-edges רחוקים אחד מהשני, ככה אנחנו מקבלים כימור יותר גדול. אוקיי. מה שנעשה, אנחנו פשוט נוסיף עוד sweep loops במקומות אסטרטגיים שונים. אני רוצה לראות את המודל כרגע ב-Edged Faces, אז אני לוחץ על כפתור F4, ואני מתחיל להוסיף כאן כמה לופים. אוקיי, אז הראשון שאני אוסיף יהיה פה, כי אני ממש רוצה פינה חדה. גם פה אני רוצה פינה חדה. כאן יחסית חד, אוקיי, עולה למטה. פה במכסה אנחנו עדיין לא ניגע, אבל במכסה כאן כן. על מנת לעשות את הפינה הזאת ממש חדה עד הסוף, אנחנו נקרב כאן את הפינה, את ה-edge לכאן, לקצה, וגם בצד השני נקרב את ה-edge לקצה. יפה. בואו נראה מה קיבלנו. אוקיי, נבטל רגע את הוורטקס ונסתכל, נראה די טוב. אוקיי, אז עכשיו אנחנו רואים כאן שאין שוני בין השפורפרת עצמה למכסה שלה. נכבד את הטורבו סמות' וניצור כאן על הקו הזה, דאבל קליק על הקו וניצור אקסטרוד. אקסטרוד לקו זה אומר שיש לו איזשהו עומק, הוא יוצא החוצה או פנימה, וגם גובה מסוים. אז ניתן גובה מינימלי של נגיד 0.5 מילימטר, והוא ייכנס פנימה גם 0.5 מילימטר. זאת אומרת 0.5 מילימטר שלילי כדי להיכנס פנימה. נסתכל על זה רגע, נראה לי בסדר גמור. נשים V ונוסיף גם עוד סוויפ לופ אחד כאן וכאן. יופי. ואולי גם פה. כן. אוקיי, בוא נסתכל על זה. מצוין. אם אני מסתכל למטה, אני רואה שיש לנו שבירות מוזרות כאלה ולא נעימות. נבטל שוב את הטורבו סמות'. ניקח Faces, נבטל גם את ה-Sweep Loop כדי שלא ניצור עוד דפנות. ונבחר את המשטח הזה. על ידי לחיצה על מקש Insert, על כפתור Insert, וגרירה של ה-Face, נוכל לייצר בעצם פייסים חדשים. נעשה את הפעולה הזאת אולי פעמיים שלוש,
וקליק ימני יצא מפונקציית האינסרט, קליק על הפייס, על כפתור הפייס יבטל את הבחירה של הפייסים, ועכשיו אנחנו יכולים להסתכל על זה שוב עם טורבו סמוט. אוקיי. אני בוחן את המודל שלי, נסתכל על זה, אני רואה שכאן הוא טיפה צפוף לי מדי, הייתי מוסיף פה עוד לופ אחד. או שלוקח את הלופ הקיים וטיפונת מעבה אותו. אני יכול לראות מה קורה בעצם אחרי הטורבו סמוט על ידי הדלקה של העין ושל המבחנה כאן, show end result. אני יכול לעבות טיפונת ככה, טיפה. אוקיי, כאן יש לנו עוד לופ אחד. אם אני לוחץ על טורבו סמוט ולוחץ על ה-V ב-Isoline Display, אני אוכל לראות באמת את ה-edges המקוריים. ככה זה יהיה לי יותר קל לעבוד. אבל תיזהרו עם זה, תמיד עדיף ממש לראות אותם, כי ראיתם אני בוחר פה כרגע edge שהוא ורטיקלי ולא הורוזונטלי. בואו נראה, חוזר, משמין טיפה. מגניב. חוזר לטורבו סמוט, ואם התוצאה מספקת אותי, אני יכול להתקדם. מוסיף מודיפייר שנקרא UVW Map. המודיפייר הזה הוא בברירת מחדל על ציר ה-Z, אנחנו נשנה אותו לציר ה-Y, נלחץ על Fit כדי להתאים אותו לגודל. אני פותח את ה-Material Editor שלי, ומוסיף כאן חומר V-Ray חדש, על ידי קליק ימני, Materials, V-Ray MTL. בתוך ה-V-Ray MTL לדיפיוז אני אחבר מפה שנקראת V-Ray Bitmap, ואוסיף את אחת המפות שהכנתי מראש. המפה הזאת, כמו שתוכלו לראות, היא בעצם הפקשוט, כשהדפנות שלו, שאין לו דפנות, הוא מרחתי את הדפנות כלפי חוץ. לטובת התוצאה שאנחנו צריכים, שזה להסתכל על המוצר יחסית מרחוק, זאת מפה מעולה. נחבר אותה למודל, וסיימנו. אוקיי, אז למדנו למדל שפורפרת, תוכלו למצוא לינק עם הקבצים לפרויקט בדיסקריפשן למטה. אם תרצו לפרגן או לעקוב אחרי סרטונים חדשים שאפרסם, תעשו לי סאב, לייק ולחצו על הפעמון. נתראה בשיעור הבא.